הרבה מאוד אנשים שאלו אותי, עמרי, מה זה ספר מצוין עבורך? העליתי סרטונים בעבר שבהם המלצתי לכם על 5 ספרים מצוינים על כסף ו5 ספרים מצוינים על התפתחות אישית, ובהמשך אני גם מעלה סרטונים עם המלצות נוספות. אגב, אם לא ראיתם אותם, אני אשים לכם קישור אליהם במסך הסיום של הסרטון הזה. ובכל מקרה, אנשים אמרו לי, כשאתה כותב מצוין, למה אתה מתכוון? זו שאלה טובה, וגם יש לי תשובה טובה, נדבר עליה בסרטון הזה. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז רגע לפני שאני אתן לכם את התשובה שלי, תנסו לחשוב על תשובה משלכם. תשלימו את המשפט. ספר מצוין עבורי הוא ספר, תשלימו. קחו כמה שניות כדי לענות על השאלה, תעצרו את הסרטון, תענו ותחזרו לכאן. חזרתם? כתבתם? עכשיו בואו תשמעו את התשובה שלי. ספר מצוין עבורי הוא ספר מצוין ככל שהוא גורם לי לעצור ולחשוב יותר פעמים. היום אחרי שקראתי יותר מ-2,000 ספרים, קשה מאוד לחדש לי בתחומי המומחיות שלי, כסף, עסקים והתפתחות אישית. לכן אני קורא ספרים פחות כדי ללמוד דברים חדשים, שוב, כי אני כבר באמת יודע המון, אם כי אני תמיד יודע שיש גם דברים שאני לא יודע, ועדיין אני קורא כדי לגרות את החשיבה שלי. כי לפעמים אני קורא משפט מסוים ופתאום הוא מתחבר אליי משפט אחר שמתחבר אליי משפט אחר, וכל הפאזל הזה וכל הסלט הזה יוצר אצלי רעיון חדש וחדשני. לכן אני קורא. הספר מצוין עבורי הוא ספר שגורם לי לעצור ולחשוב. וככל שאני עוצר וחושב יותר פעמים, כך מבחינתי הוא ספר מצוין יותר. כי אז זה אומר שהרעיונות שבו גירו את החשיבה שלי בצורה כל כך טובה, עד כדי כך שאני יוצא עם הספר הזה עם הרבה מאוד כיוונים ורעיונות חדשים. אז זו ההגדרה שלי, ככה אני מודד ספר טוב. כשאני ממליץ לכם על ספר מצוין, זה אומר שאני, עם כל הידע שלי, עם כל כמות הספרים המטורפת שקראתי עד היום, יותר מ-2,000 כאמור, עדיין הספר הזה עזר לי לעצור ולחשוב הרבה מאוד פעמים. ואם זה עשה את זה לי, עם כל הידע וכל הספרים שקראתי, לכם הוא בטוח יהיה הרבה יותר ממצוין. ולכן אני ממליץ עליהם בחום, כי מבחינתי הם פשוט יעזרו לכם לקצר דרך, לחשוב יותר, ייתנו לכם רעיונות מצוינים, ולפיכך גם יעזרו לכם להשיג את מה שאתם רוצים. אז זה ספר מצוין עבורי. מעניין לדעת מה הייתה ההגדרה שלכם לספר מצוין, אתם מוזמנים לכתוב לי אותה בתגובות כאן למטה. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.